מושג, אבל הוא לא בכיס שלי. אין לי מושג, הוא אמר שהוא יבוא, אני מניח שהוא... הוא דייקן גם. הוא דייקן גם, אולי הלך לאיזשהו כינוס אחר. היום יש הרבה כינוסים בדברים האלה. אני מציע שמישהו יטלפן אליו אולי ויבדוק מה קורה. לי יש טלפון של בעיה, בסדר. דגן? אולי אתה רואה פה מי ששמע? חזקה לי אני יותר. פרופסור סנד היקר. יגיעו. יכול להיות שהוא. זה הפורום הישראלי לאנרגיה. אנחנו נתחיל, אנחנו מנסים לאתר את עוזי, אנחנו איתרנו את עוזי? שלחתי לו SMS, אני מניח שזה בסדר. יכול להיות שהוא חושב שהוא צריך לבוא יותר מאוחר, כיוון שהוא משתתף בפאנל. בסדר. אנחנו רוצים להתחיל. אני רוצה להגיד כמה מילות פתיחה. אחריי ידבר... לא שומעים? הרמקול לא עובד. אחריי ידבר רם שפע, סגן יושב ראש התאחדות הסטודנטים והסטודנטיות בישראל. אחר כך נשמע שתי הרצאות מלומדות, די משני צידי המתרס של הנושא הזה. ואחר כך נשמע את כל השרים. אני רוצה לפתוח בנימה אישית. אני, כשסיימתי את לימודיי, אחד הג'ובים הראשונים שקיבלתי על עצמי היה במסגרת הקמפיין של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, לראשות הממשלה. ומאחר שניצחנו, אז קיבלתי... בבקשה. עוזי, בבקשה. אז קיבלתי כעבודה צדדית להיות יועץ בכיר למי שהיה שר האנרגיה משה שחל. כך התחלתי את דרכי מיד תום לימודיי. כשחזרתי אחרי הרבה מאוד שנים של שהות ארוכה בחו"ל, קיבלתי את יוסף פריצקי כתלמיד, כשאני הייתי ראש החוג למדיניות ציבורית כאן, ובין לבין סיפור ארוך של קשר באמת אינטימי ואמיתי בין מי שהיה הרבה שנים המנטור האינטלקטואלי שלי, גדעון דורון, ואנוכי, עם עוזי לנדאו, שתמיד אהבנו ואנחנו ממשיכים לאהוב להזמין אותו לכל אירוע מהסוג הזה. כך שיש כאן איזה שהם הרבה מאוד שנים, ואם אתם רוצים איזושהי סגירת מעגל, אז זה פשוט סיפור אישי. כבר הספיקו להאשים אותנו שאנחנו לא מאוזנים. אנחנו לגמרי מאוזנים באשר לדעות שתשמעו כאן. יש כאן נציגים של כל הצדדים, יש כאן אנשים שיותר מעורבים ביומיום, בעשייה, אם זה מצד כזה או צד אחר, ויש שמעורבים פחות, אבל מבחינה זאת אנחנו מאוד מאוזנים. יש לנו בעיה. אתם שמים לב שיש לנו בעיה מגדרית. יש לנו רק גברים על הבמה. זה לא יעלה על הדעת, זה לא ראוי ולא נכון, אבל זה גם לא קורה. מה שאתם רואים הוא פשוט
משהו שאתם לא רואים. מדובר בסדרה של אירועים מהסוג הזה, והסדרה, הפגישה הבאה, תהיה על תורת הנשים. פשוט כך יצא שבמה שנדון עליו עכשיו, אנחנו, הדוברים המרכזיים שעלו והצצו לצורך העניין, הם דברים. הפגישה הבאה, מעניין לעניין באותו עניין, ואני תכף אחבר אותם גם עניינית, היא תעסוק בכל מה שקשור לאנרגיות מתחדשות, והפורום יהיה פורום של נשים, ושתי הדוברות המרכזיות יהיו הדוברות של נשים, וגם אני אתן למישהו אחר לפתוח את האירוע כך שאנחנו נהיה מאוזנים לחלוטין. אתם תקבלו הודעה מסודרת על האירוע הבא, שיעסוק בעיקר באנרגיות מתחדשות, וזה מביא אותי לדבר הראשון שרציתי להגיד, אולי הדבר השני. הדבר הראשון שרציתי להגיד, אנחנו התחלנו כבר לפני כמה חודשים, ואנחנו ממשיכים בהצלחה יתרה, ואנחנו מתכוונים לעשות יותר ועוד יותר טוב, להתחיל דיון מסודר במדיניות ציבורית במדינת ישראל. אני נוטה באירועים מהסוג הזה להתחיל ולפתוח ולומר, האקדמיה הישראלית עזבה את המגרש, היא לא מעורבת בדיון, וזה בעייתי, כי הפוליטיקאים יש להם את האילוצים שלהם, והציבור יש לו את האילוצים שלו, והאקדמיה יכולה וחייבת להיות יותר מעורבת בנושא הזה. האקדמיים מאוד מאוד אוהבים, מאוד מאוד נוח להם להיות לא רלוונטיים, אבל בגילי המתקדם אני מאוד חשוב לי להיות כן רלוונטי, אנחנו החוג למדיניות ציבורית באוניברסיטת תל אביב, זה מאוד חשוב לנו להיות מעורבים, ואנחנו שמנו על דגלנו להיות חלק מהדיון, רוצים אותנו, לא רוצים אותנו, אנחנו רוצים להיות חלק משמעותי מהדיון, כי אנחנו באים ממקום שהוא לא אינטרסנטי, אין לנו מניות באף אחד מהזה, אנחנו מובהק לא פוליטיים, באופן מובהק לא מעורבים באף אחת מהעשיות עצמם, אנחנו אנשי מדיניות ציבורית, ותפקידנו להיות חלק חשוב מהדיון, ואנחנו פשוט הפסקנו לעשות את זה. עוזי בוודאי יזכור כמה דיונים שהיו בתקופתו של גדעון, שעשינו את זה בצורה יותר מסודרת, לעתים יותר קרובות, והגיע הזמן שנחזור ונעשה את הדיונים האלה בצורה כזאת, ואנחנו חוזרים ועושים את זה. אז זה הדבר הראשון שרציתי להגיד. הדבר השני שרציתי להגיד זה שיש כאן בעיה, ועל הבעיה הזאת כולם מכירים אותה, אבל מעטים מאוד מתמודדים איתה, וזה שהסוג הזה של הדיונים לא נעשה. אתם כולכם יודעים ששוב דחו את הדיון בכנסת על נושא מתווה הגז, וגם הדיון הזה לא היה אמור להיות דיון עקרוני, מהותי, ענייני, אלא דיון פוליטי קצרצר שהיה אמור לבדוק מי מצביע למי. לא גילו שאין מספיק ידיים לכיוון אחד, אז דחו את הדיון. אבל דיון מסודר של מה שצריך להיות הדיון על מבנה המדיניות של האנרגיה של מדינת ישראל, הדיון הזה לצערי לא נעשה בצורה מסודרת, ואנחנו פה מרימים את הכפפה, אנחנו בהחלט מתכוונים להפוך לשחקן משמעותי בדיון. שוב אני אומר, אין לנו שום מניה באף אחד מהצדדים, אבל אנחנו בהחלט חשוב לנו מאוד להעלות את האיכות ובאיזשהו מקום גם את הכמות של הדיונים האלה לדרגה חדשה. וזה מוביל אותי לדבר השלישי, באיזשהו מקום יש כאן איזושהי בעיה, גם עליה עמד מבקר המדינה, שהנושא הזה הוא כבר קצת מאחורינו. מה לעשות? הדיונים לא התקבלו, הדיונים שהתקיימו בצורה כזו או אחרת, הרבה פעמים בצורה לא נכונה, והפיל הלבן, השחור או החום הזה שאיתו סיימנו הוא כבר איתנו, ישנו קצת לשם, ישנו קצת לשם. המון דיון נשפך על כמה שזה חבל וכמה שזה קשה וכמה ש... ופה כל מי שמכיר אותי יודע שאני אדם מאוד אופטימי. לא נורא. למה לא נורא? כי לא נורא רלוונטי. מה כן רלוונטי? מה שרלוונטי הוא מדיניות האנרגיה של מדינת ישראל, ופה
עוד לא נעשה הרבה, וגם מה שנעשה או לא נעשה בנושא מתווה הגז, הוא בעצם לטווח קצר. אולי לטווח הבינוני. לטווח הארוך עוד לא נעשה כלום, כי כל העולם, בעיקר כל אירופה, כבר הרבה זמן מתעסקים בשלב הבא. והשלב הבא הוא אנרגיות מתחדשות. הגז הוא בסך הכל כמו גז, אתם יודעים. מפעילים את הברז, מריחים אותו, והוא מתנדף. אנרגיות מתחדשות, למדינת ישראל, אני אומר, במקרים האלה יש אוצר טבע מדהים, אבל משמעותי בערבון מאוד מוגבל, זה אוצרות הגז. במדינת ישראל יש אוצר טבע מדהים והרבה יותר רלוונטי, זה השמש. אנחנו כולנו מדברים על הגז, ואנחנו לא עושים שום דבר עם השמש. לכן קבענו והחלטנו והודענו, ואני מודיע כאן, ואנחנו נעשה גם לזה הרבה פרסום, הדיון הבא יהיה על אנרגיות מתחדשות. על זה עוד לא נעשו דיונים מסודרים, אבל כל מה שהוחלט בוטל. הגיע הזמן שנחזור לנושא הזה. בכל אירופה ואפילו בארצות הברית כבר מדברים על זה בצורה מסודרת, אחראית והרבה יותר מעניינת. הגיע הזמן שגם אנחנו נעשה את זה. יש המון דיסאינפורמציה בתחום הזה. פה בדיוק אנחנו נכנסים. אנחנו צריכים למסור את האינפורמציה המדעית כפי שאנחנו מבינים אותה בצורה מסודרת. זה לדיון הבא. אני מאוד מודה לכל מי שבא, בעיקר לשרים המכובדים שנאותו בהתראה די קצרה לבוא ולדבר. זה נותן פרספקטיבה היסטורית מאוד מאוד מעניינת ומאוד נדירה בדיון, וכמובן לשני הדוברים המרכזיים שינסו כל אחד להאיר את המצב מנקודת ראותו המקצועית. אני חושב ששתי ההרצאות והפורום שיבוא אחריהם עתידים להיות מרתקים. אנחנו כמובן מאוד מאוד מודים להתאחדות הסטודנטים, שגם היא בהתראה די קצרה התגייסה לבוא לקראתנו ולהשתתף איתנו בהרמת האירוע הזה. ולכן אני מזמין את רם, סגן יושב ראש ההתאחדות, לומר דברי פתיחה. טוב, שלום לכולם ולכולן. קודם כל נראה לי ראוי שאני אגיד שאני מודה לך, איתי, ובכלל כבוד להיות בפורום הזה. שנות הניסיון שלי הם חלקי הרבה מאוד שנים במכפלות. בקיצור, אני מתכבד להיות כאן. אני אגיד שתי מילים על עצמי, כי אני פחות מוכר ממכם. קוראים לי רם שפע, אני סטודנט בסמינר הקיבוצים לחינוך, ותעודת הוראה בהיסטוריה ומקרא. כרגע סגן יושב ראש התאחדות הסטודנטים בישראל, התאחדות הסטודנטים והסטודנטיות. אנחנו הגוף, למעשה, הגוף המאוגד היחיד והכי גדול בארץ של הצעירים והצעירות. אנחנו מאגדים את כל 310,000 הסטודנטים והסטודנטיות, מכללות, אוניברסיטאות, מכללות בלתי מתוקצבות, הנדסאים, מכללות להוראה, בקיצור את כולם. ואני בוחר כמה דקות רגע להתייחס למה בחרנו להביע את עמדתנו בנושא הזה, כי אני מניח שזה לא טריוויאלי לחלק מהנוכחים, ופחות להתייחס לסוגיות הספציפיות. יש פה אנשים שיודעים טוב יותר ממני, ולכן אני כמובן גם מתייחס למתווה, אבל פחות. אני חושב שתפיסה של הסטודנטים, וזו התפיסה שאנחנו מאוד מנסים להוביל, אני אומר אנחנו, זה בעיקר אני וגלעד ארדיטי שהיה יושב ראש האגודה פה וכרגע הוא יושב ראש התאחדות הסטודנטים. זו תפיסה שאומרת שיש לנו תפקיד כפול. אנחנו מובילים חברה, אנחנו מובילים סטודנטים. זה מאוד נחמד כל הזמן לדרוש ממקבלי ההחלטות מה לעשות, אבל זה לא שווה אם לא נעשה את זה גם בעצמנו. אם אנחנו לא יודעים לייצר שינוי בחברה גם בלי מקבלי ההחלטות, אני חושב שזה לא פייר שרק נדע לדרוש, ולכן אנחנו מנסים לייצר גם שינויים בעצמנו. אם זה בדוגמת הסדר פנסיה שיצרנו לכל הסטודנטים והסטודנטיות בארץ, אני רואה פה הנהונים, שזה דבר שלא נעשה למעשה אף פעם, ואלפי סטודנטים היום עוברים וחוסכים לעצמם מאות אלפי שקלים, אם אנחנו מחשבים את התהליך לאורך שנים. רק לסבר את האוזן, כי זו דוגמה קטנה, כמות הסטודנטים שעברו עד היום להסדר פנסיה שלנו, במכפלות כבר מתקרבת למיליארד שקל חיסכון של סטודנטים, כלומר כסף שעבר מהחברות שמייצרות את הסדרי הפנסיה לסטודנטים. שזה מין שינוי כזה, אף אחד לא חושב, אבל אני חושב שהוא משמעותי ומשנה חברה. אנחנו מנסים לעשות גם פתרונות בעצמנו לדיור. בקיצור, המסר העיקרי הוא שאנחנו צריכים גם לדרוש וגם לעשות בעצמנו. סטודנטים בכל העולם משנים מציאות, מייצרים מהפכות,
מובילים דעת קהל. בישראל אני חושב שיש לנו הרבה דוגמאות לכך שזה קרה, ובהיסטוריה זה קרה יותר. בשנים האחרונות אני חושב שזה לא מספיק קורה. יש איזה נמנום בקרב הדור הצעיר שאני נמנה עליו, ואיזושהי תפיסה שאנחנו לא אמורים להביע את עמדותינו, ושצריך לתת להם מקבלי ההחלטות לעשות לבד וזהו. אנחנו לא חושבים ככה, זה סופר משמעותי שאנחנו נביע את עמדתנו, ולכן בחרנו להביע את עמדתנו על הגז. אני שותה שלוק מהקפה כי אני פה שלי מיובש ואני ממשיך. לגבי נושא מתווה הגז, במשך חודשים ישבנו עם עצמנו והתלבטנו מה מקומנו, מה תפקידנו והאם אנחנו צריכים להגיב, ודגדג לנו בבטן שבנושא כל כך גדול אנחנו לא מתעסקים, וברגע ששטייניץ בחר להודיע שיש שימוע ציבורי של 21 יום, למרות שתחילה הוא היה 14 יום, אבל הוא הפך להיות 21, הבנו שזה הזמן שלנו להגיב, להביע את עמדותינו ולהתייחס לזה. כינסנו את כל מקבלי ההחלטות בהתאחדות הסטודנטים, ולמעשה בחרנו לגעת ספציפית בסוגיה אחת מתוך כל המתווה. אם הייתי מדבר פה כאזרח, הייתי אומר לכם את דעתי על שאר הסוגיות, אבל בחרנו לדבר ספציפית על נושא הפיקוח ועל הורדת המחיר שנקבע כיום. אנחנו חושבים שזו הנקודה הכי משמעותית כרגע שעומדת בפני מקבלי ההחלטות, על אף שנושא הרגולציה, אני חושב שהוא כמעט, הייתי אומר, חוטא לדמוקרטיה, ויש עוד נושאים, ואני חושב שזה הנושא העיקרי, ולכן בו בחרנו להתמקד. אנחנו עושים את זה בכל הזדמנות, אם זה בהפגנות של סטודנטים מכל מיני אגודות שרוצים לעשות דברים ולהשמיע את קולם, או כמובן להשמיע את זה בפני מקבלי ההחלטות. בסופו של דבר, רוב הציבור בישראל לא מאוגד. אין מי שייצג את הקול שלכם בדרך כלל, או של רוב האנשים הצעירים. בסופו של דבר אנחנו גוף מאוגד שיכול לקבל החלטות, שאגב, לאו דווקא הם בקונצנזוס, חשוב לי להגיד, יש סטודנטים שחושבים שזה לא תפקידנו, או שהם בעד המתווה וזה בסדר, אבל נבחרנו לקבל החלטות, וזאת ההחלטה שכמובן התקבלה בצורה דמוקרטית ומלאה, ולכן אנחנו שם. הופענו שבוע שעבר בשימוע, היה לי הזכות לייצג את ההתאחדות בשימוע הזה, ואתה דיברת איתי כרגע על נושא המדיניות, ומצאנו את עצמנו מדברים רגע אחרי קבוצת דלק. אז חיכינו בחוץ כולם חצי שעה, כי היה איחור, והוא תפס אותי לשיחה, מר יוסי אבו, אני חושב שהוא מנכ"ל דלק, והיה מאוד מעניין, כמובן שעל רוב הדברים לא הסכמנו, אבל דבר אחד מאוד הסכמנו, וזה על היעדר המדיניות, או היעדר התכנון הארוך טווח כרגע. שנינו הסכמנו שזו התחושה שזה הדבר שהכי חסר, וזה למעשה פוגע בשנינו, זה פוגע בו, כמה שהוא טוען לפחות, על האומה זוחלת, ההתנהלות של המדינה שבה כל פעם מפרים איתם את ההסכם, ושוב אני אומר זו לתפיסתו, ומצד שני מבחינתי אין מדיניות שגורמת לזה שמה שהמדינה תרצה זה מה שיקרה, ולכן על זה מאוד הסכמנו. זהו, אני לא רוצה להאריך, אני חושב שגם איתי נגע בזה, אני חושב שכרגע לא ברור לאן זה הולך, ויש בהחלט חלק לציבור שבחר להשפיע בנושא הזה, אנחנו חלק קטן שם, אני לפחות מקווה ורוצה להאמין, וכל אחד שבחר להשפיע גרם לזה שכרגע צריך לדון בזה שוב, ופקידי האוצר ומשרד האנרגיה ומשרד הכלכלה שישבו מולנו, אני חושב שהם הסכימו שיש שינויים שצריך לעשות, אני מקווה שזה יקרה, וזהו, אני שוב מודה לכם שהזמנתם אותנו, ובהצלחה, ואני כבר מסוקרן לשמוע פה את שתי הדעות. תודה. שוב, זה לא בדיוק בנוי בצורה של בעד ונגד, אבל ישמעו כאן שתי דעות מבוססות של אנשים שמתמצאים בנושא הזה הרבה יותר מכולנו, ואחר כך יהיה באמת דיון שאני גם כן מאוד סקרן לשמוע, שאנשים שעסקו בנושא הזה בין שלושתם אולי כמעט 2 עשורים, אז אני חושב שראוי ואפילו מאוד חשוב לשמוע את חוות דעתנו. בואו נתחיל נועם, בבקשה. טוב, שלום לכולם, ותודה שבאתם לעסוק בנושא הזה בצהרי היום. ראשית, בפתח הדברים אני רוצה להודות לפרופסור איתי סנט ולהתאחדות הסטודנטים גם על היוזמה לקיים את האירוע
האירוע הזה, את הכנס הזה, וגם על ההזדמנות שניתנה לי להציג את הנושא. הנושא שאנחנו עוסקים בו הוא ללא ספק הסוגיה הכלכלית-חברתית החשובה ביותר עבור מדינת ישראל בעשורים הקרובים. זו הזדמנות גדולה, אבל גם אתגר גדול. היעדר המעורבות של האקדמיה הישראלית בעולם האמיתי, בעולם שמחוץ לגדרות פה, היא לא תופעה חדשה, אבל בנושא הזה אני חושב שנדרשת מעורבות עמוקה ומהירה בנושא הזה. אין ספק שלמחקר אקדמי הייתה יכולה להיות השפעה אדירה על המדיניות הציבורית בתחום הזה, ניתוח האתגרים, ההזדמנויות, שרטוט תרחישים ובעצם פיתוח של כלי מדיניות תומכי החלטות. ב-20 הדקות הבאות יש לי אתגר לא פשוט, אני צריך לתת לכם איזשהו רקע כללי על נושא הגז, הוא לא מוכר לכולם, להציג את מתווה הגז שלכבודו נתכנסנו כאן, להסביר מדוע אנחנו מתנגדים לו, אנחנו חושבים שהוא לא מתווה טוב, וגם להשיב קדימה לטענות של שרי האנרגיה הנכבדים שיושבים כאן לפניי. לחלק מהיושבים כאן אולי הדברים יישמעו קשים או נוקבים, אבל להערכתי שום דבר שאני אומר לא ישקף את הגודל השערוריה שמתרחשת כאן לנגד עינינו בימים אלה. כן, שמי נועם סגל, אני מנהל מדיניות בפורום הישראלי לאנרגיה. אנחנו עמותה ללא מטרות רווח שעוסקת בקידום מדיניות אנרגיה במדינת ישראל. אנחנו פועלים משנת 2007, אנחנו עוסקים לא רק בתחום הגז, גם באנרגיה מתחדשת, בהתייעלות אנרגטית, במשק החשמל. ואנחנו מאמינים שמדינת ישראל צריכה חזון למשק אנרגיה בר קיימא. אז זה מילה אחת.